לפנות את הבזר. אדון, תן מקום לנסיך הזר. הוצאו וקבלו את פניו, הנה הוא בא. הריעו כולם בתופים להכות, תנו לו קצת אהבה. זה עלי האצילי, עלי הבבואה. אימו תודה, קודו קידה, באופן סמלי. לפי הנהוג בעולם, ברכו אותו בסלם, וזה יהיה השכר לכל עמלי. זה עלי האצילי, עלי הבבואה. אמיץ יותר מכל אחר באופן כללי. לחם בעוז בצבאות, אלפי נושאי חרבות, ריסק אותם בקרבות. נסיך עלי, חבר'ה יש לו 1,000 גמלים, לא בערך. והליידיז יש לו גם? כשכל אלה יוצאים שוב לדרך, יאללה חבר'ה תנו בראש. סגל חיות שעשויות, זה קרקס שלם לא פחות. זה עלי יפה להביא, עלי הבבואה. איזה גוף, איזה פרצוף, הלוואי וגם לי. כזה חתיך. עשו לחוצות של העיר, פיצחו בריקוד ובשיר. תראו כמה הוא אדיר, נסיך עלי. גם חופים לבנים מגדל, חופים כאלה, יפים כאלה. אפשר לראותם בלי תשלום, משרתים עבדים מכל עבר, ויחלים אותו ממלאים נתינים מסורים הם רק מחכים רק לך, לא ממשיכים בלעדיך. קטן עליך. הנה זה לעלי האצילי, עלי הבבואה. היה דיבור על נסיכה, איפה היא? כי זו ודאי הסיבה של הביקור הזה בא. הם מבינים הרי יופי, וואלה? עוד שבני שיפרת